הספר לעוד יום של שגרה. הפעם הם נפגשים למטרה אחרת לגמרי. שתי מורות, שני תלמידים, מנחה אחד, והקהל יוצא מגדרו. ערוץ הילדים מגיע עד הכיתה שלכם כדי לערוך את ההתמודדות הגדולה בנציגי התלמידים לנציגי המורים. כיתה סבבה, מדי יום במגנט. המגנט, תוכנית מושכת. ערוץ הילדים, המקום האמיתי. רציתם פעם לפגוש חייזרים מהחלל החיצון? עכשיו יש לכם צ'אנס! שוב על הפרצוף! בקרב! אם אתם מחפשים את עצמכם בפורים, ערוץ הילדים הוא המקום! ככה ערוץ התחפושות הגדולה של ערוץ הילדים! חנוך רוזן מריף קטעים וכל מילה מיותרת! כל המנחים, כל המנחות, כל הצחוקים, כל התחפושות, כל הפרסים, כל ההפתעות! בחגיגה הענקית שכותה לא ראיתם! פורים! קרנבל של שלושה ימים! החל משמונה במרץ, חג פורים, ב-10 בבוקר! ערוץ הילדים, המקום האמיתי! רציתם פעם לחכב בתוכנית טלוויזיה? עכשיו יש לכם צ'אנס! פרטים בטלמסר 1-2-1-2-3-3-1-0-8-7 שוב על הפרצוף! בקרוב! ג'ק ג'קסון המופלא מיד במגנט תוכנית מושכת ערוץ הילדים המקום האמיתי